זה האתר של האפידופורוס. טוענים שהאקוסטיקה פה היא אקוסטיקה מושלמת. אפשר לראות פה או לשמוע את האקוסטיקה. המדריכה דיברה למטה ושמענו ממש כל מילה. בראבו! המושבים העליונים הם מושבים שהרומאים בנו והצורה שלהם היא שונה לחלוטין. היא לא משיש, היא מאבן. האקוסטיקה נגמרת בשורה היוונית, בשורה הרומאית למעלה כבר לא שומעים כמו ששומעים למטה, 21 שורות למעלה, מלמטה מהשורה העליונה. זה החלק הרומי. חלק העליון 21 שורות וכל זה זה החלק היווני. והמבנה של הספסלים הוא שונה. זה מבנה הספסלים היווניים, זה המבנה של ספסלים הרומים. הגב של הספסל היווני הוא מעוגל. אותי, אם את שומעת, תרימי יד. אותי? אותי? No, please. What you say? Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's Roger. Don't you come back no more. Good, good. Cariño, me escucha? הוא מדבר ספרדית? תיאמו. תיאמו זה אני אוהב אותך. זה האצטדיון לתחרויות אתלטיקה. כאן הייתה המרפאה. או אחת הכנסיות העתיקות. כנסייה ביזנטית.
השער של מיקנה. זה עיר שננטשה 1200 לפני הספירה. מעל העיר, מעל השער ישנם חקוקים שתי עריות. ששומרים על הכניסה. העריות ששומרים על הכניסה למיקנה. במבט על השער מבפנים החוצה אפשר לראות שהאבן עם העריות היא אבן אחת. מבט על האתר כולו. סך הכל זה גיבוב של אבנים. אפשר לראות את הגובה של הערוץ, שכל הצד הזה היה מוגן באופן טבעי. זה הנוף מהחלק הגבוה של מיקנס. Where we were this morning with the coaches. Is that our coach? הדרך בנויה בצורה ספירלית פנימה לתוך המרכז. כאשר הכניסה היא מיד השער, הנקודה הזו הכניסה לשער, והספירל הולכת פנימה לכיוון המרכז. זה היה בעצם מקום גבורה של הווריארס. תצוגה במוזיאון של הדגם של הארמון באתר. זה רפליקה של מה שמצאו בקבר העגול, שזה הקבר של המלכים. המקור נמצא באתונה, במוזיאון הארכיאולוגי. Потому что вы если не нас...
טומב, משהו. הדבר היחיד השלם שאנחנו רואים פה. גם הכניסה. הטרז'רי של התאוס. אפשר לראות את ה... איך בנו את הכיפה של ה...